אפליקציה תמחר לי, אפליקציה שמתמחרת את המחירים של בעלי עבודות. דודי מיבנה, הזמין אינסטלטור לתקן, להחליף לו את הברז. והוא קיבל מחיר של 200-500 שח. בטלפון. אז בעל המקצוע אינסטלטור, סוג העבודה החלפת ברז, מחיר מינימום 200, מקסימום 500, הוא שולח את זה. מיד אחר כך הוא מקבל הודעה שהמערכת קיבלה את זה ושולחת את זה לאנשים אחרים שמשתמשים באפליקציה והם יכולים להחליט. בינתיים הוא מקבל שאלות עם תשובות שנשאלו בעבר שדומות לשאלה שהוא שאל. במקום אחר, אבי מקבל הודעה שדודי מיבנה הזמין אינסטלטור לביתו ובשביל החלפת ברז והמחיר הוא 200-500 ש"ח. ואז הוא יכול לבחור הוגן או לא הוגן. נגיד הוא בוחר הוגן וכותב את ההערות שלו, הוא שולח. אחר כך אבי מקבל תודה על זה שהוא הצביע והוא יכול לשתף את זה בפייסבוק. לאחר מספר דקות האפליקציה תמחר לי, כותבת לדודי שהיא אספה את חוות הדעת של ככה וככה משתמשים והגיעה למסקנה ש 70% הוגן, 30% לא הוגן, ואז הוא יכול לקרוא את ההערות של אנשים ואז הוא יכול לשתף את הסקר הזה בפייסבוק וככה הוא יודע אם המחיר שהציעו לו הוגן או לא הוגן ויכול לעזור לאנשים אחרים בעתיד.